טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו כבר בשיעור השמיני במסענו. ובדרך כלל, כפי שנוכחתם לדעת, אני מתחיל את השיעור עם איזו חזרה קצרה של מה שכבר דיברנו בפעם הקודמת. הפעם אני חוזר, ויש לזה מטרה כפולה, משום שהמושג הזה שעליו דיברתי ככה בתחיל אורחים ובפעם הקודמת, הוא קשה מאוד להגזים בחשיבות שלו, וקשה מאוד לאנשים להתרגל מה שעומד מאחוריו. אני לא יודע למה זה מצפצף לי. שומעים אותי, כולם? המושג הזה הוא מורפוקליין, ומורפוקליין, בהגדרתו הפשוטה של המושג הזה, זה בעצם רצף של שלבים של מערכת אנטומית אחת. כלומר, הדבר הפשוט ביותר זה לקחת את נפח המוח במהלך האבולוציה שלנו, ואנחנו יכולים לסדר אותו במורפוקליין, שמתחיל נאמר מ-500, הוא מתחיל הרבה לפני כן, אבל לענייננו אנו מתחיל ב-500, עולה ל-600, 700, כל אחד מהשלבים האלה, זה בעצם, זה נקרא character state, או מצב, או סטטוס התכונה של המורפוקליין, שלאורכו אנחנו מסדרים את ההתפתחות של התכונה האנטומית המסוימת הזאת. בינו ובין האבולוציה הממשית של יצור מסוים כמעט ואין ולא כלום. צריך לזכור שאת המורפוקליין אנחנו מסדרים על פי תכונה אחת, או על פי מערכת אנטומית אחת, וככל שיש יותר ויותר מערכות אנטומיות שמסכימות עם אותו מורפוקליין, הם כולם אותו מורפוקליין, אנחנו מתקרבים יותר ויותר לסיפור האבולוציה של המין עצמו. וזה דבר חשוב מאוד, אני לא יודע למה זה כל כך צועק לי באוזן. בבקשה? הלו, אוקיי. אז הנה, למשל, יש לנו כאן את הסדרה הזאת של 500 צמק, 600, 700 וככה, עד 1,300 צמק, או 1,400, אפילו 1,500 צמק, שמאפיין אותנו. זה בעצם לא התפתחות של איזשהו יצור מסוים, אלא זה התפתחות של מערכת מסוימת באבולוציה, ובמקרה שלנו התפתחות של נפח המוח. והעובדה שהרבה מאוד מאנשי, אפילו מאנשי המקצוע, בלבלו בין שני הדברים האלה, גרמה לכך שאנחנו בעצם לקחנו מורפוקליין וסידרנו לאורכו גם את קו ההתפתחות של יצור מסוים, וזה הביא כמובן למשהו שאנחנו קוראים לו הסולם האבולוציוני, דבר שלא קיים במציאות. ואני אדגים את זה עוד פעם, למרות שכבר הסברתי את זה קודם. אנחנו יכולים, נאמר, אנחנו יכולים, בשביל לסדר את המורפוקליין, אולי כדאי לדמיין את העץ הזה, לדמיין אותו לעץ ממשי. ונדמיין גם את השלב שבו אנחנו לוקחים איזה מסור שרשרת, ואנחנו קוצצים את כל הענפים, כולם נופלים על הרצפה, ויש בידינו את הענפים השונים. עכשיו, יש אפשרות אחת, זה לבחור בין הענפים השונים משהו שנראה שהוא בין 500 סמ"ק, ולאחר מכן בין הענפים השונים והרבים לקחת משהו שהוא 600 סמ"ק, ובין הענפים הרבים והשונים שהם 700 סמ"ק לקחת ענף כזה, ולסדר את בולי העץ שיש בידינו, לסדר כמורפוקליין. זה עדיין לא נותן לנו את עץ ההתפתחות האמיתי, כלומר, את המסלול של, שמוביל, נאמר, מאוסטרלופיתקוס עד האדם המודרני. כי שלב כזה, כמו 500 סמ"ק, יש הרבה מאוד יצורים שיש להם את ה-500 סמ"ק. ואם אנחנו טוענים שזה מוביל אותנו
לאדם, אנחנו רואים שזה לא נכון. לכן חשוב מאוד להבין את ההבדל שבין מורפוקליין לבין אקטואל פיילוג'ני, כלומר ממש האבולוציה עצמה. ואת זה הרבה הרבה יותר קשה לשחזר. ואנחנו משחזרים את זה באמצעות כמה ממערכות הגוף. נאמר נפח המוח, נאמר ההליכה הזקופה, נאמר מערכת הלעיסה. כל הדברים האלה אנחנו בעצם חוברות כמה מערכות שמסכימות אחד עם השנייה בשביל לשחזר את מהלכה האקטואלי או הממשי של האבולוציה ביצור מסוים. זה אימג' חשוב מאוד לזכור, העץ שנגזר לחלקים קטנטנים. עם זה בעצם אני רוצה לחזור ולדבר על מאובנים חדשים לגמרי, שידידי לי ברגר מדרום אפריקה, מאוניברסיטת ויצוואצרנד, בעצם גילה, מערה מופלאה. אני רציתי, שקלתי להביא את הסרטון הקטן הזה של יוטיוב, אבל תלכו בעצמכם ותמצאו את הסרטון הזה, National Geographic, ביוטיוב, עם ייצור שהוא העדיף לקרוא לו נלדי. נלדי. ושם תוכלו לראות את סיפור הגילוי עצמו, מערה מופלאה ולסחול עמוק בתוכה. הוא לא היה מסוגל, וכנ"ל אני, קל וחומר אני, לא מסוגלים להיכנס לתוך המערה הזאת, לכן גויסו בעצם נערות מאוד מאוד דקיקות ונשלחו שם לחדר האחרון במערה, ושם באמת נתגלו הרבה מאוד גולגלות או שרידים מאובנים של ייצור שאתם רואים אותו פה, שלא לא, לא שונה בהרבה מהגולגלות שדיברנו עליהן בפעם הקודמת שנמצאו בגרוזיה. כלומר, נפח מוח קטנטן, ואתם יכולים, דרך אגב, אני אראה לכם כמה תמונות, הנה הגולגולת הזאת שנמצאה, נמצאו שם 20 שלדים, לעומת הגולגולת של האדם המודרני, אתם יכולים לראות גולגולת קטנה מאוד, וזאת הגולגולת במלוא הדרה, וכאשר אני לוקח ומשווה את זה לגולגלות שסיפרתי לכם בפעם הקודמת מגיאורגיה, אתם יכולים לראות שבעצם זאת הגולגולת הירוקה הזאת שאתם רואים אותה פה, היא קרובה מאוד לאלה. למה אני מעריך כל כך בעניין הזה? יש לקח מסוים בסיפור הזה, בגלל שמה שקרה זה שהם הושפעו, בשביל האנליזה, הם הושפעו ממורפוקליין ולא מהפילוגנזה, כלומר עץ ההתפתחות האמיתי. הם אמרו שהוא נראה מאוד מאוד דומה למשהו עם נפח מוח קטן, דומה מאוד להומו הביליס, לכן הם אמרו, אוקיי, גם הוא בערך מיליון או שני, מיליון 800 או אולי 2 מיליון שנים. זה היה השלב הפרלימינרי של המחקר, הם אמרו שהוא מתאים למשהו שגילו 2 מיליון שנים. ואז מה שקרה, תשימו לב, הנה זה העץ הזה, יש לנו את העץ הזה שאנחנו מדברים עליו, הם אמרו, האדום הזה הוא שובץ פה, דומה מאוד להומו הביליס, ובגלל שהוא דומה מאוד להומו הביליס, הם נתנו לו גם את התאריך של הומו הביליס, ואת התאריך של הגולגלות מגיאורגיה, כלומר, בין 1,800,000 שנה ל-2 מיליון שנים. והנה בחודשים האחרונים הסתבר באמצעות שיטות תיארוך חדשות, לא חדשות, אלא שיטות תיארוך שבעצם יושמו בפעם הראשונה, הסתבר שאותו יצור שנתגלה במערות האלה של דרום, במערה הזאת של דרום אפריקה, ושנראה מאוד מאוד פרימיטיבי, אני מקווה שזה לא מפתיע את קהל מאזיני כאן בכל הקורס הזה, הסתבר שהוא בסך הכל 300,000 שנה, אוקיי? ללמדנו שוב פעם, שמה שיש כאן זה בעצם איזה מין קו שנשאר כמות שהוא,
עד לפני 300,000 שנה. בדיוק כמו שהצ'ימפנזי נשאר עד היום. ובדיוק כמו שהרבה מאוד יצורים שאנחנו נכיר בהמשך, מגיעים כמעט עד היום. במילים אחרות, היצור הזה, למרות שהוא מהווה באמת אב קדום, אב קדום, או אידיאלי בלהבות אב קדום שלנו, בעצם מסר את המקל של מרוץ השליחים, מסר את זה למישהו אחר, והמשיך להתקדם עד קו הסיום, או כמעט עד קו הסיום. וזה גם לא משנה כל כך. כן התקדם או לא, הוא היה יכול למות פה, הוא היה יכול להגיע עד פה, זה, מבחינה עקרונית זה לא משנה דבר. כלומר, שוב פעם אנחנו רואים את מקל השליחים הזה שמועבר, והוא עוד יעבור כאן עוד בכמה וכמה שלבים, אני עושה את זה לשם פשטות, אבל זה לקח, זה הלקח הפנטסטי. ואני זוכר שביקרתי את לי ברגר בדרום אפריקה, והתרשמתי מאוד וכל זה, וככה הבאתי חשש, בגלל שאני ידוע לשמצה, בתור אחד שנקרא קליידוג'נסיס, אני תמיד רואה את הדברים כענפי, כמנורה. אמרתי לו, תשמע, לי קצת סבלנות, נקבל את התאריכים, ואז אתה יודע איפה לשים אותו. ובאמת, כשהתקבלו התאריכים, ראינו שזה שוב פעם אותה הצגה שאני חוזר וכבר מנג'ז, אולי יתר על המידה, שלא צריך לראות את הדברים כקו אחד, לא צריך לראות את הדברים כסולם שלאורך השלבים שלו מסודרים, זה, לא צריך לראות את נפח המוח, שהוא בעצם מורפוקליין, לא צריך לראות אותו כעדות לסולם הזה. עם כל זה, אני רוצה לעבור לשלב הבא, שלב מאוד מעניין מבחינה היסטורית, השלב של הומו ארקטוס. הומו ארקטוס בעצם משמעותו האדם הזקוף. אבל אנחנו כבר יודעים שההליכה זקופה קרתה הרבה הרבה לפני כן. הומו ארקטוס זה בערך 1,500,000 שנה. ואנחנו יודעים שההליכה זקופה קרתה הרבה הרבה לפני כן. למה אם כן אנחנו קוראים ליצור הזה בשם הומו ארקטוס? ובכן, זו פשוט המגבלות של מה שנקרא הסיסטמטיקה הטקסונומית, או הסיסטמטיקה הזואולוגית. ברגע שניתן שם ליצור מסוים, מוצדק או לא מוצדק, השם הזה הוא מחייב אותנו. ובאמת, מבחינה היסטורית, הומו ארקטוס נתגלה לפני כל מה שסיפרתי עליו עד עכשיו. חוץ מאשר הניאנדרטלים שאותם אנחנו נכיר בהמשך. כלומר, מדובר בקצין הולנדי, שאנחנו רואים אותו כאן, בצעירותו, יוג'ין דובואה, שהיה תלמיד מוכשר מאוד והפך להיות רופא, והציעו לו אפילו את המשרה של פרופסור לאנטומיה בהולנד. הוא שהיה תלמידו של הקל, אתם זוכרים את מיודענו הקל, זה שבעצם המציא את השם פיתקנתרופוס. יוג'ין דובואה כל כך התרשם מהתיאוריה האבולוציונית ומעצם הפרדיקציה של הקל, שהוא בעצם נדר נדר, נטש את כל העולם האקדמי למען חיפושים של אותה חוליה חסרה שנקראת פיתקנתרופוס. פיתקנתרופוס. הוא לקח את משפחתו הצעירה, אוקיי, רק להזכיר לכם פיתקנתרופוס, באותו זמן שהקל הציע את פיתקנתרופוס, זה היה הצעה תיאורטית לחלוטין, קל וחומר כאשר מדובר בציור של פיתקנתרופוס. פיתקנתרופוס, חצי קוף, חצי אדם. ובכן, יוג'ין דובואה, אותו קצין הולנדי, החליט ללכת ולחפש את פיתקנתרופוס האגדתי, המסתורי שעדיין לא. זה מעניין מאוד, משום שהקשר שלו
להקל, שהיה גרמני, הוא למד בגרמניה. הקל היה משוכנע, וזה דבר שכבר הדגשתי באחד השיעורים הקודמים, הקל היה משוכנע שהאורנגוטנג הוא הקרוב אלינו ביותר. לכן כל תלמידיו, והמפורסם שבהם הוא כמובן יוג'ין דובואה, החליטו לצאת ולחפש את פיתקנטרופוס איפה שאורנגוטנג בעצם חי היום, שזה אינדונזיה וג'אווה וכל המקומות האלה. אחרים שבעצם הקסלי ודרווין היו המורים שלהם, ומאחר והם טענו שהצ'ימפנזי או הגורילה הוא הקרוב אלינו ביותר, התלמידים שלהם בעצם הלכו לחפש את החוליה החסרה דווקא באפריקה, מקום מושבם של הצ'ימפנזי והגורילה. ככה שיש ליציאה הזאת לשדה בשני כיוונים, יש לזה משמעות היסטורית מאוד מאוד חשובה ומעניינת. הקל היה משוכנע שזה האורנגוטנג הוא הקרוב אלינו ביותר. כמובן שזה בעצם, הסוגיה הזאת נפתרה שנים רבות לאחר מכן רק באמצעות ה-DNA. ה-DNA הוא זה שנתן לנו את התשובה. אבל יוג'ין דובואה, שהיה מתלמידיו הנלהבים של הקל, החליט לנסוע למזרח הרחוק, או בעצם לג'אווה, והאספקט היותר פרקטי היה, משום שהולנד הייתה בעצם בעלת המקום באותה תקופה, מדובר על סוף המאה ה-19. סוף המאה ה-19. הוא יצא לשם, ויש ספר גדול שנקרא The Man, אני לא, הוא מפורט ומאוד מאוד, מאוד מאוד היסטורי, אבל אני אזכיר אותו. זה ספר שנקרא The Man Who Found the Missing Link. זה ספר שלא תורגם לעברית, אבל אפשר להשיג אותו, ומי שרוצה להתעניין, סיפור מופלא של הביוגרפיה של יוג'ין דובואה. הוא, בשכנועו הרב, לקח את המשפחה ויצא בעצם לשרת בצבא ההולנדי בג'אווה, בתנאים נוראים. התיאור שם הוא פשוט לא יאומן, מלריה ומחלות ועוני ורעב, אפילו הבת הקטנה שלהם נפטרה שם במקום. הוא הגיע למקום שנקרא, הנהר הזה נקרא נהר סולו, שמתחפר בתוך שכבות גיאולוגיות, אתם רואים את את האזור, פחות או יותר, ואפשר לראות כאן 1894. כלומר, אנחנו ממש בסיומה של המאה ה-19. מי שמגיע לשם היום, פשוט לא מבין איך לפני כמעט 200 שנה, בעצם כ-100 וקצת שנים, איך חיו שם בני אדם אירופאים. אבל הוא היה עקשן גדול, וגם הקשרים שלו עם הצבא ההולנדי הביאו לכך שעמדו לרשותו הרבה מאוד פושעים שנכלאו והפכו להיות העובדים שלו, ובחפירה ענקית הוא החל לחפור שם, והדבר הראשון שנתגלה זה העצם, זה קודם כל נתגלה שבר, נתגלתה שן אחת, ולאחר מכן נתגלה עצם ירך. דרך אגב, אתם יכולים לראות עם מחלה שלא נדע, כמו שאומרים, ללמדנו שגם דיאטה פלאו זה לא בהכרח משהו שמציל את כולם, נאמר כך. בכל אופן, זו עצם ירך, ואתם יכולים לראות מכל, זה בכל הכיוונים.
אתם יכולים לראות יפה מאוד, אני לא רואה את זה, אבל אולי פה אפשר לראות יפה מאוד, כיצד בעצם הברך מתכנסת לכיוון קו האמצע, אוקיי? מהסממנים המובהקים של הליכה זקופה. לכן הוא כבר קרא לו פיתקנטרופוס ארקטוס, כלומר האדם העומד. כמה ימים לאחר מכן נתגלה גם קופסת המוח הזאת, והיה ברור שמדובר כאן באמת, נפח המוח הוא כבר 800 סמ"ק, היה ברור שמדובר כאן ביצור זקוף, שנפח המוח שלו הוא עוד לא היה מוכר, עד אז לא היה מוכר נפח מוח כל כך גדול, ויוג'ין דובה היה משוכנע שגם הרגל וגם הגולגולת, או קופסת הגולגולת הזאת, הם בעצם של אותו בן אדם. אני מזכיר את העובדה הזאת, משום ששוב פעם, כמו שהיה לנו עם התינוק מתאונג, שוב פעם היו הרבה מאוד קשיים, והרבה מאוד אנשים שהיו מאוד סקפטיים, כיצד ייתכן שנפח מוח כל כך קטן, בא לידי ביטוי גם בהליכה סקופה מודרנית לחלוטין, והרבה מאוד אנשים טענו, לגבי פיתקנטרופוס ארקטוס, הרבה אנשים טענו שהרגל היא רגל של אדם. הגולגולת זה גולגולת עם משהו אחר, ושניהם לא בהכרח שווים. יש סיפור נוגע ללב וגם סיפור טרגי במידה מסוימת, משום שיוג'ין דובואה הביא את... סליחה, לפני זה אני רק רוצה לציין שהנה הגולגולת הזאת, אני אחזור מיד למה שאני רוצה לספר לכם, אבל יוג'ין דובואה, הסיפור, איך שהסיפור מסופר, יוג'ין דובואה שלח מברק למורו ואמר לו, מצאתי את פיתקנטרופוס, אותו פיתקנטרופוס שהיה בכלל... אגדה עד לרגע הזה, מצאתי את פיתקנטרופוס, ואני, בדרך כלל הסיפורים האלה הם ככה אלה סיפורים שמספרים בקורסים באבולוציה. הלכתי לבדוק, כבר היה באמת, היה טלגרף, לפחות את זה הלכתי לבדוק, היה טלגרף שחיבר את ג'אווה לאירופה, ככה שאולי יש בכל זאת אמת בסיפור הזה. מה שברור זה שהקל שלח לו מכתב בחזרה ואומר לו, הקל המורה הוותיק, אומר לו, איחולי לזה שמצא את פיתקנטרופוס, מזה שהמציא את פיתקנטרופוס. זה חלק קטן בהיסטוריה, מאוד מעניין, אבל התחלתי ואמרתי ש... הדברים האלה התקבלו מעבר לאלה שהיו מאוד committed, מאוד מחויבים לתיאוריה האבולוציונית. הרבה מאוד אנשים באותה תקופה, פתולוגים מפורסמים ואנטומים מפורסמים, לא יכלו לקבל את עובדת האבולוציה. וכאן יש לנו הוכחה מעבר למה שניתן בכלל לשער, שבאמת יש כאן אבולוציה, נעזוב את הרגל עכשיו. אז יש לנו את העניין של הרגל שאולי לא שייכת לגולגולת, אבל גם לגבי הגולגולת היו שטענו, רגע, זה לא גולגולת של הומיניד, זה גולגולת של גיבון ענק. גיבון זה אחד מקופי העל דווקא הקטנים היום, אלה שיש להם זעקות אימים, הם חיים היום, והגולגולת שלהם היא קטנטנה, באמת מזכירה משהו את הגולגולת הזאת, ואלה אותם אנטומיסטים בעצם באו וטענו, רבותיי, זה בעצם גיבון ענק. הרי היו הרבה מאוד יצורים גדולים מאוד, וטענו שזה גיבון ענק. ולמה אני אומר שהסיפור הוא גם נוגע ללב וגם טרגי? משום שיוג'ין דובואה נסע בכל אירופה, דרך אגב, גם הגיע לתערוכה המפורסמת של פריז, כן?
תערוכת האקספו של 1900, הציג את הדברים וניסה לשכנע ונתן הרצאות רבות וכל זה, היה משוכנע שהוא מצא את פיתקנתרופוס, ונלחם קשות בכל אלה שהעזו לערער על כך. אני רק אראה לכם כמה תמונות, הנה זה, אלו האורגינלים ששוכנים אחר כבוד בתוך כספת, גם הרגל, גם הגולגולת, ושימו לב, גם השן, שהייתה מאוד מאוד דיאגנוסטית, אפשר מיותר מקרוב, את השן, את הגולגולת וזה, ואפילו אפשר לראות יפה מאוד, אני מקווה שאני אמצא את זה, הנה, כאן יש לנו, הוא מחק בעצם שם שהוא נתן באופן פרלימינרי, מחק אותו והוסיף פיתקנתרופוס. כלומר, זה ממש, לראות את הדברים האלה, זה ממש חלק מההיסטוריה של המדעים, ועוד, הנה אפשר לראות את זה יותר פיתקנתרופוס, אני לא זוכר. אבל הוא לא, כן. יכול להיות שתוך כדי, ואז הוא שלח את המברק למורה שלו. למה אני אומר שהסיפור הוא טרגי? יש בו אספקט טרגי, בגלל שיוג'ין דובואה בעצם נפטר ב-1940 בהולנד, והקבר שלו מצוי שם, אתם יכולים לראות את שתי העצמות, זאת אומרת, נמצאה רק עצם אחת, אבל שכפלו את זה כשתי עצמות, והגולגולת של פיתקנתרופוס. והוא בשנות חייו האחרונות, הוא היה כל כך מיואש מכך שהרבה מאוד ערערו על... הצד הטרגי זה שהוא בסופו של דבר שינה את דעתו ואמר אולי באמת הרגל שייכת למישהו אחד והגולגולת שייכת לגיבון וככה הוא מת. הוא בעצם מת בידיעה שאולי הוא עשה טעות. לא שהוא שוכב שם וסובל קשות כיום, אבל... היום אנחנו יודעים לא רק שהוא לא טעה, אלא הוא הראשון שמצא את השלב הזה שאפשר לקרוא לו פיתקנתרופוס. אתם יכולים לראות שפיתקנתרופוס, כלומר חוליה חסרה בין אדם לקוף, לכל אחד מאלה שדיברנו עליהם אפשר לקרוא לה פיתקנתרופוס. לכן אני אומר, בהרצאות שלי אני אומר פיתקנתרופוס, the never ending story. כלומר, תמיד יש פיתקנתרופוס. בכל אופן, הפיתקנתרופוס שנושא את השם פיתקנתרופוס, היה בעצם התגלית שלו. היום אנחנו יודעים למעלה מכל ספק שהוא באמת צדק. פיתקנתרופוס, שהיום קוראים לו הומו ארקטוס, היה שינוי קטן בשם, מה שעומד מאחורי זה, זה סיפור מסובך, אבל היום הפיתקנתרופוס הפך להיות הומו ארקטוס. וההומו ארקטוס הזה, אנחנו יודעים שהוא בעצם יצא מאפריקה, התפשט על פני כל העולם הישן, אירופה ואפריקה הוא קיים, אירופה, אסיה, הגיע עד אינדונזיה, הגיע לסין, ומי שבעצם עזר מאוד לאשש את העובדה הזאת, היה רופא אנטומיסט יהודי בשם פרנץ ויידנרייך, שהוא היה בפרנקפורט, תלמידיו, הוא במילים פשוטות, הוא ברח בשן ועין מהאוניברסיטה היקרה שלו בפרנקפורט, וברח לסין. הוא ברח לסין והתקבל לעבוד בבית הספר האמריקאי לרפואה בפקינג. פרנץ ויידנרייך לא רק היה אנטומיסט מוכשר, הוא היה לו חוש אובזרבציה שאין רבים כמותו. הוא זה שבעצם הגיע לנקודה הזאת המיוחדת בזמן, ש... החלו להיחשף גולגלות מחוץ לפקינג
outside Peking, מה שנקרא, והיום אנחנו מכירים אותם כ-Peking men, אוקיי? Peking men. גם כן סיפור מאוד מופלא מבחינה היסטורית. כל אחד קורא לממצא שלו Peking men, Galilee men, וכל הדברים האלה. אני ראיתי קריקטורה בניו יורקר, שרואים שתי אשת מערות כאלה יושבים במערה וסורקים את זה. היא אומרת, את מספרת לי על Peking men? את מספרת לי מי זה Peking men? אוקיי, אני מכירה אותו טוב מאוד. זה כזאת סיפור רכילותי כזה. בכל אופן, פרנץ ויידנרייך היה בנקודה המסוימת הזאת שבה החלו להתגלות העצמות של מה שנקרא Peking men. והוא במונוגרפיה נפלאה, באמת, אני עד היום יש לי את הספר האורגינל הזה, אולי בפעם הבאה אני אביא אותו, במונוגרפיה נפלאה הוא תיאר בפרטי פרטים את האנטומיה של, של הממצא הזה שנמצא בפקינג. ואפשר לראות כאן, הוא גייס אומן סיני שבעצם צייר כמעט כמו סיטי סקן, צייר את הגולגלות על כל הזוויות שלהם. אתם יכולים לראות את הדבר הזה, אל כל פרטי האנטומיה, כל הדברים האלה זה פרטי אנטומיה. אתם יכולים לראות כאן את כל הפרטים האנטומיים שהוא שם לב אליהם והסביר את המשמעות האבולוציונית שלהם. ויש הרבה מאוד פרטים שאני לא יכול להיכנס. נפח המוח של Peking man, כלומר של הומו ארקטוס מפקינג, הוא בעצם מגיע ל-800-900 צמק, הממוצע של אוכלוסייה די גדולה. ולא רק שהוא יצר את המונוגרפיה הנפלאה, בעצם זה שלוש מונוגרפיות נפרדות, אחת הגולגלות, אחת השיניים והלסתות, ואחת מה שנקרא עצמות פוסט-קרניאליות, עצמות שנמצאו שם. לא רק שהוא כתב את המונוגרפיות הנפלאות האלה, אלא שהוא גם יצר העתקים מדויקים ביותר, גם כן אדם סיני או אומן סיני עזר לו בלייצר את ההעתקים האלה. ושתי העובדות האלה חשובות מאוד, משום שכאשר היפנים נכנסו לסין, פלשו לסין, וכולם בפקינג בעצם ניסו להימלט משם, פרנץ ויידנרייך בעצם ארז את כל האורגינלים האלה ושלח אותם בספינה של המרינס האמריקאי ל-American Museum of Natural History, ומכאן הסיפור כמובן לא ידוע יותר. הספינה הזאת היא בעצם טבעה, אם אכן היא זו שנשאה בתוכה את האוצר הגדול הזה, היא טבעה ועקבותם של המאובנים האלה עבדו. משום כך הדגשתי כל כך את העובדה שהוא גם יצר את ההעתקים המופלאים האלה, והוא בנפרד לקח את ההעתקים יחד איתו והגיע לניו יורק. היום למעשה ניתן לראות את ההעתקים האלה כאורגינלים המקוריים, בגלל שהמקוריים פשוט לא יודעים היכן הם. זה סיפור בלשי מופלא. אני רק אציין שבשנות ב-1970 או 71 שניקסון יצא לביקור ההיסטורי שלו אחרי התחרות של הפינג פונג הידועה, יצא לביקור ההיסטורי בסין, הוא ביקש מה-CIA ומכל הסוכנויות שיעשו מאמץ לגלות האם אפשר להביא להם בחזרה את הגולגלות האלה. אולי איזה מרינס אחד לקח אותם, אולי
הוא, לא, הוא חזר בחזרה עם פנדות, אתם זוכרים? הוא חזר עם פנדות, אבל הגולגלות האלה עד היום לא ידוע מה עלה בגורלם. כן. 141 שנה. מה? כן. כן. מבחינת התאריך אתה שואל? כן. כן. כן, כן. נכון, אני מכיר, המוזיאון היום קיים, הוא הרבה יותר מודרני, כפי שהסינים יודעים לעשות היום. לא, אז ב-1966, ואני הולך להמשיך את הסיפור, ב-1966 הסינים עצמם החלו לחפור. דרך אגב, 1966, זה כמובן כמעט שיא המהפכה התרבותית, וכל פרסום סיני מתחיל עם זה שקבוצת ארכיאולוגים ב-1 במאי יצאו לשדה לחפור. כל פרסום מתחיל עם הדבר הזה. ובאמת ב-1966 נתגלו עוד כמה גולגלות שהן היום ברשותם של הסינים, הן נקראות הקבוצה של 1966, והן אולי אלה שראית אותם. כי אז הציגו, כן, בסדר. אבל האוסף העיקרי שאיתו בעצם, שמתואר אצל פרנץ ויידנרייך במונוגרפיות שלו, הוא לא קיים. האוסף הזה כבר לא קיים. אז זהו, שבהתחלה, מאחר ואין שם תיארוך של סדימנטים וולקניים, שהם נותנים את התאריכים, בהתחלה קבעו שזה 250 אלף, בכלל כל סיפור האבולוציה של האדם היה הרבה יותר צפוף. היום אנחנו מדברים על 500-600 אלף שנה, שהתאריכים הם קצת יותר מדויקים. והנה יש לנו, לי באוסף שלנו יש חלק מההעתקים האלה, אתם יכולים לראות, זה לא מניו של מסעדה סינית, אלא אפשר לראות כאן, זה קרא לזה, בזמנו הוא קרא לזה סיננטרופוס פקיננזיס, קל מהלוקוס הזה, 1936, ו-was reconstructed by פרנץ ויידנרייך, נכון? אני בקושי רואה את זה, וכל זה, זה בעצם שיר הלל לאומן שבעצם יצר, האומן הסיני שיצר את ההעתקים האלה. ההעתקים האלה היום are cherished, זה בסיס הגולגולת, אם מישהו תוהה. זה בסיס הגולגולת, פשוט אין שום דבר מהפנים ומהלסת. זה נחשב כספסימן 650, כל הדברים האלה בעצם מהווים את התחליף למה שנקרא טייפ ספסימן אורגינליים. מתייחסים אליהם כאל אורגינליים ממש, הם יקרי מציאות. ויידנרייך בעצם שחזר את הגולגולת של הומו ארקטוס, ואתם יכולים לראות כאן, זה כבר גולגולת שנראית כבר כמו בן אדם. עדיין בתקופה הזאת, באפריקה, הוא עוד לא הכירו אותו באפריקה, והמורה שלי, קלארק האול מאוניברסיטת ברקלי, שכתב ספר שעדיין כדאי לקרוא והוא רלוונטי, של טיים לייף, נקרא The Early Man, והוא יצא מתורגם לעברית, נקרא האדם הקדמון. עדיין אפשר, אבל למה אני מזכיר את הספר הזה? משום שאותו פרופסור קורא לפרק,
לפרק של הומו ארקטוס, הוא קורא לו At least a true man, כלומר, At least a mensch, כמו שאומרים. כלומר, הגענו לשלב הזה שאנחנו כבר יכולים לקרוא לו בן אדם. קצת נאיבי, אבל ככה הוא קורא לפרק שלו על הומו ארקטוס. הומו ארקטוס, כפי שאמרתי, היום אנחנו יודעים, הוא נמשך בעצם ממיליון עד 500 אלף שנה, פרק זמן די נכבד. הוא, כך חשבנו, היה הראשון שהשתחרר מהאבותות של הנישה האקולוגית שהצמיחה אותו, והצליח אולי באמצעות מוחו, בעובדה שהוא כבר היה יכול להשתמש באש, אולי בעובדה שהוא היה יכול, מוחו אפשר לו כבר לשאת מים בנדודיו, כל הדברים האלה אפשרו לו לצאת מבית הגידול האפריקאי ולהתפשט על פני העולם כולו. בבקשה? בבקשה? גדולות? לא, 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 זה השורשים שלהם. השורשים שבולטים. Anyway, זה באמת שחזור יפה מאוד. אני רק רוצה לספר לכם על הרצאה ששמעתי לא מזמן, ממש לפני כחצי שנה, בכינוס של אדם שאני לא מכיר אותו, הוא ארכיאולוג, והוא ניסה להסביר איך זה שהומו ארקטוס הצליח להתפשט על פני כל העולם הישן, והוא עשה את זה די מהר. וזה, לא יודע אם זה נכון או לא, אבל נקודת המוצא שלו היא מאוד מעניינת. הוא טען שיש סיטואציה שאנחנו מכירים אותה היטב במקורות היסטוריים של פאונה, כלומר בעלי חיים, שאנחנו קוראים להם בעלי חיים נאיבים. כלומר, בעלי חיים שמעולם לא נתקלו באדם ולא פוחדים ממנו. ואנחנו מכירים את הסיפור עם הדודו באיי סיישל, ואנחנו מכירים את הצבים בגלאפגוס, ואנחנו מכירים דגים שאפשר היה להוציא אותם מהים בידיים, כל הדברים האלה. הוא נתן להם שם כולל הפאונה הנאיבית. כלומר, ולפי דעתו, תשפטו את זה בעצמכם, אבל חלק חשוב מאוד בהתפשטות העצומה של הומו ארקטוס בעולם הישן, נבעה מזה שהוא פשוט נתקל בבעלי חיים שלא הכירו אותו, וודאי לא הכירו איזה אבן שאף על הכיוון שלהם, או איזה רומח שאף לכיוון שלהם. ולפי דעתו הוא טוען שזה בעצם מה שסייע מאוד, מעבר למוח היותר גדול, סייע מאוד להומו ארקטוס בהתפשטותו על פני העולם. את כל הדברים האלה אני מספר, והם היו נכונים עד לפני כ-4-5 שנים, וחשבו שהומו ארקטוס הוא הראשון שיצא, וכמובן אנחנו צריכים להיזכר ביצורים שמאוד דומים להומו הביליס, הקדום להומו ארקטוס, שנמצאו בגיאורגיה. כאשר נמצאו היצורים בגיאורגיה, עם נפח מוחם הקטן, עם זה שהם מאוד מזכירים את הומו הביליס האפריקאי, ועם זה שהתאריך שלהם הוא 1,800,000 שנה, כמו הומו הביליס האפריקאי, פתאום אנחנו קיבלנו תמונה אחרת. זה לא הומו ארקטוס לא היה הראשון לצאת מאפריקה, אלא כבר היה גל אחד לפניו של כנראה הומו הביליס, או משהו שדומה מאוד להומו הביליס. בבקשה? יצאו מאפריקה, כולם יצאו מאפריקה. אז הנה יש לנו כאן את הגולגולת הזאת. אני רק רוצה להזכיר דבר שמאוד עוזר לנו, האנתרופולוגים או האנטומיסטים. אנחנו קוראים למושג הזה, אנחנו קוראים בשם קו או מישור פרנקפורט.
מישור פרנקפורט, או קף פרנקפורט, כפי שאתם יכולים לתאר לעצמכם, הומצא בעצם, או הוצא בגרמניה, עוד באמצע המאה ה-19, והגרמנים עד היום קוראים לזה הקו שלנו. אבל הקו הזה, כל יהודו, זה להביא לקונצנזוס, או להביא לאחידות של הדרך שבה כולם מחזיקים את הגולגולת. הקו הזה, המישור הזה, בעצם מורכב מפתחי שני האוזניים, או שתי האוזניים, והרצפה של ארובת העין שמאל. כלומר, אם מחברים את שלושת הנקודות האלה, אנחנו מקבלים מישור, ואנחנו מתייחסים למישור הזה כמקביל לקרקע. למה הדבר הזה חשוב? במיוחד כאשר מתחילים להתגלות גולגלות שהן לא מוכרות לנו, להחזיק, כולם חייבים להחזיק את הגולגולת באותה אוריינטציה, בשביל שלמדידות שלנו תהיינה איזושהי משמעות. אני לא יכול להגיד שקופסת הגולגולת היא מאוד גבוהה, אם כל אחד יחזיק את הגולגולת בצורה אחרת. לכן חשוב מאוד הקונצנזוס הזה להחזיק את הגולגלות בצורה כזאת, שפתחי שתי האוזניים והרצפה של ארובת העין יהיו כולם מקבילים, המישור הזה יהיה מקביל לקרקע. וזה חשוב בגלל שלמשל אנחנו שמים לב, הנה המישור הזה, מפה ולפה, זה המישור. וככה אנחנו מחזיקים את הגולגולת, ואז אנחנו יכולים להגיד שה-C של הגולגולת הוא הרבה יותר נמוך מהגולגולת שלנו. אנחנו יכולים להגיד שהרוחב, האורך המקסימלי הוא הרבה יותר מאשר, סליחה, הוא הרבה פחות מאשר הגולגולת שלנו, הכל כאשר אנחנו מחזיקים את הגולגלות באותה צורה. אבל אני מזכיר כאן את הדבר הזה בעיקר משום שאם אנחנו לוקחים את הגולגולת של הומו ארקטוס, הסיני במקרה הזה, ואחר כך תראו גם אפריקאים, אנחנו נראה דבר מאוד מעניין, שהחלק האחורי של הגולגולת, אני לא מצליח לראות את זה פה, אבל החלק האחורי של הגולגולת הוא בעצם יוצר זווית בין האלמנט הזה לבין האלמנט הזה, והזווית הזאת, אם ניקח את קף פרנקפורט או משהו שמקביל לו, היא בעצם מחולקת לשתיים, חוצה זווית בצורה שווה על שתי זוויות ישרות. זה דבר שהוא מאוד מאוד אופייני להומו ארקטוס. ופרנץ ויידנרייך היה בין הראשונים ששם לב לדבר הזה. אם יש למישהו קושי, אנחנו רואים את הזווית הזאת, ואם אנחנו חוצים את הזווית הזאת בדיוק באמצע, אנחנו רואים שהיא מקבילה לקף פרנקפורט. מה בדיוק המשמעות של כל החלק האחורי הזה, אנחנו לא יודעים, אבל כשמסתכלים שוב פעם על הגולגולת במבט מאחור, אתם זוכרים שעד היום במבט מאחור הגולגולת הייתה לה צורה של פעמון. אצלנו הגולגולת, הרוחב המקסימלי שלה הוא הרבה הרבה יותר גבוה. ומה שאנחנו רואים פה זה ממש שלב ביניים. משום שהדפנות הצדדיות הן כמעט מקבילות אחת לשנייה. בניגוד לגולגולת המאוד נמוכה דמוית הפעמון שראינו אצל האוסטרלופיתקים, לעומת הגולגולת המאוד מתרחבת שמזכירה את זו ששלנו, פה אנחנו רואים ממש שלב ביניים באבולוציה הלאה. וכמובן זה ביטוי לנפח המוח ההולך וגדל. גם למעלה אפשר לראות יפה מאוד את הגולגולת הסגלגלה הזאת. אנחנו יכולים עדיין לראות סממנים פרימיטיביים, משום שרכסי גבות העיניים, כפי שראינו לפני כן, רכסי גבות העיניים הם באמת מופרדים בצורה מאוד מאוד, מאוד מובהקת מהמצח עצמו, שהוא די זקוף. אבל הם מופרדים כבר.
אז הנה, כפי שהבטחתי לכם, יש לנו את הגולגלות הסיניות וגולגלות של הומו ארקטוס שנתגלו שנים רבות לאחר מכן, בעצם בשנות ה-70 של המאה הקודמת, ויכולים לראות שהם אותו נפח מוח, הגיל הוא יותר, קצת יותר קדום, ללמדנו שאולי זה מלמד על כך שהמוצא של הומו ארקטוס הוא מאפריקה, אבל בסך הכל הם מאוד מאוד דומים. אותו הדבר כשאנחנו מסתכלים במבט מהצד, שוב פעם, רכסי גבות עיניים, גולגולת שמתחילה להתכדרר, אבל היא עדיין לא כל כך גבוהה. ועוד ספסימן אפריקאי ועוד הרבה אחרים. ראינו עם גולגולת 1470 בצד השני של הרצף האבולוציוני. כלומר, זאת גולגולת שנתגלתה בשטיינהיים, והיא נקראת הגולגולת של שטיינהיים מגרמניה, והגולגולת הזאת, אנחנו יכולים לראות שהמצח הוא הרבה יותר זקוף, אנחנו יכולים לראות רכסי גבות העיניים עדיין בולטים, הגולגולת די כדורית ודי מנופחת, ושוב פעם, בהתאם למה שכבר כל כך ניסיתי לשכנע אתכם בפעם הקודמת, שוב פעם אנחנו נתקלים כאן בוויכוח שאין לו קץ. האם מדובר כאן בהומו ארקטוס מאוד מתקדם, או אולי מדובר כאן בהומו ספיינס מאוד מאוד פרימיטיבי, או אולי מדובר במשהו שהוא מין בין הומו ספיינס ל... ושוב פעם, לא על עונייה של הדיסציפלינה אני מצביע פה, כאן להפך. אני מצביע פה על משהו שהוא צפוי מעצם האבולוציה. זוכרים את החיפושיות של אלסקה? אני לא יודע אם אני אקח את הומו ארקטוס מסין ואני אטיס אותו לפה, לשטיינהיים, במכונת זמן אני מדבר, האם הם יעמידו צאצאים פוריים או לא, אני לא, הם יקיימו יחסי מין ברצון, אני לא יודע. יש לנו רק את הקריטריון האנטומי בשביל לשפוט, אותה אמת מידה שעולם החי של היום מצייד אותנו. זה הכל. זה לא יכול להיכנס להומו ארקטוס בצורה חד משמעית, והוא לא יכול להיכנס להומו ספיינס בצורה חד משמעית, ואולי הוא משהו באמצע בין שניהם. בדיוק כמו ש-1470 הייתה גולגולת מסתורית בצידו השני של הרקורד. הנה עוד תמונה יפה מאוד. ויש לנו גם בארץ, ככל שאנחנו מתקרבים להווה, דווקא ישראל משחקת תפקיד חשוב מאוד בתיעוד רקורד המאובנים היותר מאוחר. אז יש לנו כאן מקום נפלא, זה השפך של נחל עמוד, וכאן יש לנו את הכינרת ברקע, ואנחנו רואים כאן מערה גדולה שנקראת מערת זוטיה. המערה הזאת נחפרה ב-1925 על ידי סקוטי, אני חושב שזה סקוטי או אירי או משהו כזה, לא משנה, הוא היה שיקור. והרבה מאוד מהנזק שנגרם כנראה נבע מזה שהוא היה שיקור, אבל הוא מצא גולגולת נפלאה, שאנחנו קוראים לה עד היום לגלילי מן. אני לא יודע אם סיפרתי לכם את הסיפור על גלילי מן, אבל גלילי מן זאת גולגולת שגם אנחנו לא יודעים. הגולגולת היום אנחנו יודעים שגילה 300, אולי 400 אלף שנה. בזמנו לא ידעו את התאריך, לא ידעו את התאריך עד לפני לא הרבה מאוד שנים. אבל החזות המאוד פרימיטיבית שלה ניכרת לעין. אתם יכולים לראות את רכסי גבות העיניים. ואני מזכיר את הגולגולת הזאת בגלל ש... היא מוצגת במוזיאון רוקפלר בירושלים, בפרקטיקה מאוד לא מקובלת, האורגינל אפשר לראות אותו.
כלומר, זה ממש, אתם יכולים להתרשם, אם תגיעו לרוקפלר, אתם יכולים להתרשם מהאיכות הפנטסטית של ההתאבנות, כמעט, העצם כמעט שקופה בגלל ההתאבנות. זו גולגולת מאוד מאוד חשובה. שוב פעם, משום שאנחנו לא יודעים בדיוק מה לעשות איתה. האם זה הביטוי הראשון להומו סאפיינס? האם זה הביטוי האחרון או ההופעה האחרונה של הומו ארקטוס מאוד מאוד מאוחר? אתם שמים לב שזמנים לא משחקים אצלי כל כך. ואולי זה מין בפני עצמו, ואנחנו בשבוע הבא נדבר על ראשית הופעתו של הומו סאפיינס. אני רק רוצה לציין, הגולגולת הזאת ידועה בכל העולם בתור איש הגליל. איש הגליל, the Galilee man. ואני זוכר כשאני הגעתי ללימודים בחול, והפרופסור שלי ביקש ממני לתת הרצאה לקהל הרחב, ושאני אבחר משהו מישראל, אז עוד אהבו את ישראל, ואני חשבתי, אולי אני אדבר על the Galilee man and its significance, כלומר, איש הגליל והמשמעות שלו. וכשהגעתי לאולם, לקהל הרחב, אני רואה יותר מדי נזירים ונזירות בקרב הקהל, פתאום הבנתי שאולי מדובר כאן באיש גליל אחר שהם באו לשמוע עליו. בכל אופן, הם היו מאוד מנומסים ונשארו עד הסוף. מה? כן. אז זאת הגולגולת המאוד חשובה שאפשר לראות את האורגינל ברוקפלר. כבר דיברתי עליו. בין אם אתה אנג'נסיסט או קליידוג'נסיסט, תמיד יש לנו אם שמחזיקה ביד ביתה לאורך כל הקו הזה, וכאן אמרנו שיש לנו את המקל שמועבר מענף לענף, אבל הדבר המעניין, וכבר ראינו את זה עם האוסטרלופיתקים המגושמים, זה שיש ענפים שהתפתחו שאין להם ולא כלום עם האבולוציה שלנו, כלומר, המקל של מרוץ השליחים בכלל לא עובר דרכם. הוא עובר פה, לאדם, אם אנחנו מתעניינים באדם, אבל מפה יש לנו משהו אחר. וכמו שראינו את האוסטרלופיתקים המגושמים כדוגמה, גם באורך קו התפתחותו של הומו, יש כמה וכמה ענפים מוזרים ומעניינים שהלכו לכיוון שלהם. וואו. מוזרים מאוד, ותכף תראו למה הכוונה. אז למשל, מתי זה היה התאריך פה? ב-2004, בנייצ'ר, הופיע כתבה על קבוצה של הומינידים שנמצאה גם כן באינדונזיה, והם נקראו The Habits, משום שכל גודלם היה מטר אחד. כן? אלה הליליפוטים של אינדונזיה. והדבר היה מדהים, משום שבאמת הם היו קטנטנים, ונפח מוחם היה קטן, והדבר היותר חשוב זה שהלסת שלהם, הייתה ללא סנטר. הלסת הייתה ללא סנטר. כלומר, תכונה פרימיטיבית, הם התפתחו מאב שלא היה לו סנטר. הדבר הזה מאוד מעניין, בגלל שהם תוארכו, התאריך האורגינלי היה לפני 12,000 שנה, אתמול. הם פשוט היו מאתמול. ובאמת בצדק, אותם חוקרים אוסטרליים קבעו שמדובר בענף משל עצמו, שכנראה מוצאו מהומו ארקטוס בגלל שאין להם סנטר, כי אם היה מוצאו מהומו סאפיינס, הם היו כבר נושאים סנטר איתם. ולא צריך להתרשם מהגיל, אלא הם פשוט נשארו כמות שהם באותו אי עד כמעט להווה.
אז נכון שכאשר החפירה התמשכה וכל זה, הסתבר שהגבול או טווח התאריכים הוא יותר גדול, בין 90,000 ל-12,000 שנה היצורים האלה חיו. הם ענף שאין לו ולא כלום עם האבולוציה שלנו, כמובן חוץ מאשר אבות קדומים, אבל הוא לא מוביל אלינו, ענף שמצא את עצמו במיקרו-קוסמוס, באי מסוים, מנותק מכל השאר, וכנראה הוא היה תחת השפעה של מה שאנחנו קוראים אקולוגיה של איים. אקולוגיה של איים זה תופעה מאוד ידועה, זה אומר שבאיים מסוימים יש מיקרו-קוסמוס, מנותק מכל שאר העולם, ואז כולם נוכחו, כולם מכירים את התופעה הזאת, הבעלי החיים שמה, מסיבות אבולוציוניות, כדאי להם למצע את הגודל שלהם לאותו גודל. ובאמת באי הקטן הזה אנחנו מוצאים פילים שגודלם מטר וחצי, ואנחנו מוצאים אכברושים שגודלם מטר וחצי, ואנחנו מוצאים אנשים שגודלם מטר. הדבר מפתיע, אבל מוכר לנו. ויש אפילו כאלה, יש היפופוטמים זעירים שנמצאו בקפריסין, פיגמיים, ויש אפילו ציור קיר של מנחות שמגיעות לאחד הפרעונים במצרים, ורואים שם פיל מובל כמתנה שכל גודלו כמטר וחצי. זה לא תינוק, כלומר זה לא גור, משום שיש לו חטים. אז אני לא יודע עד כמה הדמיון היה מפותח אז, אבל אולי זה מבוסס על מציאות. רק שנייה. ופה אנחנו רואים את אותו הדבר, אנחנו רואים את האפקט של אקולוגיית האיים. הדבר הוא מאוד מעניין, בגלל שבאחד הסמינרים, שהשתתפתי בו בתור תלמיד לפני הרבה שנים, אני זוכר היטב, ישבנו ופינטזנו על אקולוגיית האיים ואמרנו, מה יקרה אם באמת נמצא באחד האיים הומינידים שגודלם חצי מטר, טוב, הגזמנו קצת, שגודלם חצי מטר. ואז אני זוכר שהתעורר ויכוח, לא יכול להיות שאנשים עם אינטלקט מסוים יהיו נתונים לסלקציה של אקולוגיית האיים. אבל הנה, אנחנו רואים את הדבר הזה, אחרי שנים רבות מאז אותו סמינר, באמת נתגלו הדברים האלה. כן, בכל רם, כי שכחתי את ה... יש סיפור ידוע שקשור לאקולוגיה של איים מבחינת תובנות ואינטליגנציה. הייתה קבוצת קופים בתוך איים, הם לא יכלו לעבור בשחייה בין האיים, אבל באיים מסוים הם גילו ששטיפה של תפוח אדמה במי מלח... כן, נכון. כן, זאת התנהגות, אני מכיר את הזה, זה דרך אגב גם כן בג'אווה, גם באינדונזיה, כן. אני לא יודע, כן, השאלה הבאה, בכל רם, בבקשה. מה? כן. כן, זה, המכניזם הוא מכניזם גנטי, ברור, זה, כן. עוד שאלות? כן? איש הגליל שהתגלה בארץ, חיפשו מורפולוגים בסוריה, עיראק, סאפופיה וכל זה, או שפשוט היה נוח לחפש בישראל? אני מניח, כי הוא היה בריטי, והיו כמו לחפש, היה נוח לחפש באינדונזיה גם כן. אני לא יודע בדיוק את זה. בטח. כן, בבקשה. לא, הוא ייצר כלים והיה לו אש, אוקיי? זה נקודה מאוד מעניינת, אנחנו נדבר על זה בשיעור הבא. אז איפה אנחנו?
הנה, יש לנו את הפרסום בנייצ'ר, אתם יכולים לראות שאין לו את הסנטר. כלומר, גם בקרב הומו ספיינס היום, כלומר, אחד הגזעים של הומו ספיינס היום, שזה הומו ספיינס בדיוק כמוני וכמוכם, הם הפיגמיים של יער הגשם הטרופי, הם הגולגלות שלהם יותר קטנות משל כל אחד מאיתנו, אבל לכולם יש סנטר. משום זאת תכונה, אתם זוכרים את התכונות האוטופומורפיות, כלומר זאת תכונה שירשנו אותה ברגע שהתפצלנו מאותו אף שיש לו כבר סנטר. פה, במקרה הזה, הוא לא ירש, הוא ירש את התכונה של אין סנטר, כמו שאומר הגשש החיוור. אין סנטר. אז הנה יש לנו גם National Geographic, אוהב לתאר אותם, אנחנו רואים אותם פה, ותשימו לב לאחברוש שהוא אותו גודל, כמו זה כנראה שימש לצייד. המכניזם הזה הוא מאוד מעניין, זה קורה, יש כאלה שמפרשים את זה כך, יש כאלה שמתנגדים לפירוש הזה, אבל זו עובדה. עד לפני 12,000 שנה, כאשר הומו ספיינס הרגיל נכנס הרבה יותר גבוה, וכנראה שהתחרות הזאת הביאה להיכחדותו של הענף המיוחד המאוד מעניין הזה. ההומו הזה נקרא הומו פלורסיינזיס, על שם פלורס האי שעליו הוא נמצא. בבקשה? לא, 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 זה... לא, לא יכול להיות. קרומניון יש לו סנטר. ויש לנו עוד דוגמה אחרת, גם כן יצורים מופלאים, הם נקראים הומו היידלברגנזיס. שוב פעם, אני מספר את זה כפרפראות מאוד מעניינות. האנטומיה, כפי שכבר הסברתי כאשר דיברנו על האוסטרלופיתקים המגושמים, דווקא האנטומיה שלהם היא זו שבאמת מאוד מאוד מעניינת. אז הנה יש לנו כאן יצורים, לעומת אלה שראינו עד עכשיו, אלה יצורים שגם כן אין להם ולא כלום עם סיפור האבולוציה שלנו, אלא שהם ענקיים, הם ממש ענקיים. אולי בשיעור הבא אני אביא כמה מהגולגלות שלהם, זה פשוט לא יאומן להחזיק כזאת גולגולת ביד. והדבר המעניין, קודם כל הפנים שלהם ענקיות, זה גולגולת שגדולה מכל גולגולת שנמצאת כאן בחדר. ואנחנו יכולים לראות, הדבר המעניין מאוד, זה תשימו לב שרכסי גבות העיניים, לא רק שהם גדולים מאוד, הרבה מעבר למה שהיה אצל הומו ארקטוס, הרבה מעבר למה שראינו אצל הומו הביליס, אנחנו רואים שהן לא רק גדולות מאוד, אלא שהמרקם שלהם הוא מאוד מוזר. אנחנו קוראים לזה מרקם קרוביתי, כמו של קרובית. וזה דבר מעניין שמיד נחזור אליו. ואנחנו גם יכולים לראות הנה אנחנו רואים את הדבר הזה, ואנחנו יכולים לראות היחס של רכסי גבות העיניים, נראה את זה באחת השיקופיות הבאות, היחס של רכסי גבות העיניים למצח הוא מאוד מיוחד. כל הדברים האלה ברור ששמים אותו בצד. בגלל שאם נשים אותו על קו ההתפתחות שלנו, אנחנו שוב פעם נוקטים באסטרטגיה הסבר לא אקונומי. כלומר, היה לנו הומו ארקטוס שכבר דמה מאוד לנו, פתאום אנחנו מגיעים לכזה דבר ואחר כך חוזרים להיות הומו ספיינס, הרבה יותר אקונומי לקחת את היצורים האלה ולשים אותם בצד עם כל המוזרויות שלהם, ותכף תראו במה מדובר. אנחנו קוראים לו הומו היידלברגנזיס, משום לסת מסוימת, הלסת הזאת שאתם רואים פה, לסת גדולה ומסיבית, שנתגלתה על יד היידלברג ב-1908 או 1909, משהו כזה,
והיא נקראה, הלסת הזאת נקראה הומו היידלברגנזיס, זה השם שניתן לה. עכשיו, כל אחת מהגולגלות שהראיתי לכם וקראתי להם הומו היידלברגנזיס, נמצאו ללא לסת. מה אני יכול לעשות? נמצאו ללא לסת. אבל היו אנתרופולוגים, אני לא אחד מהם, היו אנתרופולוגים שאמרו, הלסת הזאת מגרמניה מאוד מתאימה לגולגלות הענקיות האלה. ולכן אנחנו קוראים לכל הקבוצה הזאת, לכל הקבוצה הזאת אנחנו קוראים בשם הומו היידלברגנזיס, ובניגוד למה שכתוב בספרים פופולריים ובמדיה הכתובה, אני מאלה שמשוכנע שאין להם ולא כלום עם האבולוציה שלנו. שוב פעם, המקל שמוביל אלינו לא עבר דרכם. ותכף תראו למה הכוונה. הנה אני מראה לכם בתיאורה קצת דרמטית, אני מראה כאן את רכסי גבות העיניים, ואתם יכולים לראות שהם מחוברים באמצעות השלוחות האלה אל המצח עצמו. אתם יכולים גם להתרשם פה, גם פה וגם פה, מהגודל המסיבי של רכסי גבות העיניים. גודל המוח, שוב פעם, גודל המוח הוא באמת 900 סמ"ק, אבל זה דבר שהוא קיבל ממישהו, מבלי שזה אומר שהוא בן, מבחינה אבולוציונית, הוא לא בן הומו ארקטוס להומו ספיאנס, למרות שנפח המוח שלו יכול לעשות את המורפוקליין של נפח מוח. גולגולת אחרת, הגולגולות שראינו קודם, הם נמצאו ברודסיה, לכן הם נקראים גם איש רודסיה. זו גולגולת שנמצאה באתיופיה, ליד כפר קטן שנקרא בודו, גולגולת ענקית ומסיבית. כאן עוד לפני שניקינו אותה, ופה אחרי שניקינו אותה, והגולגולת הזאת, שוב פעם, אני מצטער שלא הבאתי את זה היום, אבל הגולגלות האלה הן פשוט מפלצתיות. ורק בשביל להראות לכם, הגולגולת הזאת מהכפר בודו נמצאה יחד עם הרבה מאוד כלים, וזה החבר שלי, ג'ק הריס, שחפר שם, הוא ארכיאולוג באתיופיה, והוא, שימו לב, מרים את אחד הכלים. כן? רק בשביל לתת לכם מושג על איזה ענקים מדובר שם. זה אחד הכלים. כן. מאותה תקופה, כן. הם במקביל להומו ארקטוס. אבל שוב פעם, הזמנים באמת לא משחקים כאן כל כך תפקיד. עכשיו יש לנו צייר. שאני מקווה שאתם מכירים אותו, זה אחד בשם פרזטה, ג'ון פרזטה, הוא צייר, מה? לא, רגע, אני רוצה להראות לכם. ג'ון פרזטה, הוא מת לפני כ-10 שנים, הציורים שלו, דרך אגב, הם הסוריאליזם הפנטסטי, דברים הדמיון, לא רק הדמיון, אלא גם היכולת לצייר אותם, זה דבר פנטסטי. כל ציור כזה היום עולה כמיליון דולר. והנה יש עוד תמונה מג'ון פרזטה, ואפילו עוד תמונה שאתם רואים פה. והתמונה שהראיתי לכם קודם, זה התמונה הזאת, שאם הייתי מתבקש, לתאר את הומו ארקטוס בחיים, הייתי בוחר את התמונה הזאת, למרות שג'ון פרזטה בכלל לא היה מעוניין בהומינידים ובאבולוציה. בבקשה? הוא יותר גרוע מניאנדרטל. כן, אבל בכל אופן, התמונה הזאת היא פנטסטית. ולראיה, מישהו שם לב? יש להם פרסות, אוקיי? פרסות. לכן התמונה היא פנטסטית, אבל כשראיתי אותה בתור פלקט, אמרתי אני מוכרח לקנות אותה, כי ככה אני רואה לנגד עיניי
את, לפחות את חזותם הכללית של הומו היילברגנזיס. יצורים מאוד מאוד מסיביים, אורח חיים מאוד מאוד קשוח, וגם הם נפוצו על פני, הם מאוד הומוגנים, והם נפוצו על פני כל כדור הארץ. כנראה, לשאלתך שם, כנראה במקביל להומו ארקטוס. ואני, כשאנחנו ניקינו את הגולגולת הזאת מבודו, תשימו לב, רק בשביל להראות לכם שהחיים אז לא היו פיקניק, אתם יכולים לראות, המחת הזאת מצביעה כאן על חריצים שנעשו על ידי סכינים, סכינים של זכוכית וולקנית, אובסידיאן, והחריצים האלה הולכים כאן לאורך כל ההיקף של הגולגולת, אולי ביטוי לכך שהגולגולת הזאת קורקפה, כן? עכשיו, החריצים האלה הם לא חריצים שאנחנו עשינו אותם, משום שהיו כאן חתיכות של סלע דבוקות לגולגולת, והחריצים האלה עברו מתחתם. ככה שזה לא יכול להיות שאנחנו בניקוי שלנו יצרנו את החריצים האלה. אלה חריצים שרצים לאורך כל, לכל ההיקף של הגולגולת. הנה, ואני אמרתי שהגולגלות האלה עם חזותן המיוחדת של רכסי גבות העיניים, הם נמצאים בצורה קונסיסטנטית בהרבה מאוד אתרים בעולם, בכל העולם הרחב. זאת גולגולת מסין, זאת גולגולת מיוון, פטרלונה, וזאת גולגולת שרק חלק קטן ממנה השתמר. אתם יכולים לראות את הרוחב הפנטסטי שבין העיניים, דבר ששכחתי לציין אותו, אני אחזור בחזרה. הרוחב הפנטסטי הזה הוא כמעט פי שלוש מהרוחב הרוחב שמפריד את העיניים שלנו. ככה מדובר באמת ביצורים מאוד מאוד מסיביים. וגם השבר הקטן הזה, גם הוא נותן לנו, למרות שהוא כל כך קטן, נותן לנו את הרוחב הפנטסטי שבין ארובות העיניים, עם כל הטופוגרפיה המאוד מיוחדת של הומו היילברגנזיס, גם כן ביווה, עוד אחת, לא, וזה כבר אנחנו עושה את זה, ורק בשביל להראות, סליחה רק רגע כי הזמן רץ, רק בשביל להראות לכם ש... גם בקרב הפרופסורים יש אנשים מוזרים ביותר, ואחד מהם הוא חבר, לא חבר, אבל אני הכרתי אותו, רוברט קרנץ מאוניברסיטת וושינגטון, בוושינגטון סטייט. הוא כל כך התעניין ברכסי גבות העיניים, בשביל מה הם טובים וכל זה, הוא לקח העתק וניסר את רכסי גבות העיניים והדביק את זה למצח שלו והלך עם זה חודש ימים, ולא יודע מה הייתה המסקנה שלו, אבל אתם יכולים לראות, פרופסור מוזר מאוד, הוא בין היתר מתקופת ההיפיס, הוא אמר שיכול להיות שזה בשביל להחזיק את השיער בצד או דברים כאלה. רק בשביל להראות לכם כמה הוא מוזר, זה הפרופסור הזה, רוברט קרנץ, וזה הכלב שלו הנחמד, כלב אייריש האונד. אחרי שהוא מת, הוא תרם את השלט שלו לסמיסוניין, וגם את הכלב שלו. אז מי שמגיע לביקור בסמיסוניין, יכול לראות באמת פרופסור מוזר ביותר. אני אדלג על הדבר הזה, אני אזכיר את הדבר הזה בפעם הבאה. אני אחזור לעניין של רכסי הגבות העיניים. ברור, אולי בכל זאת נצליח. השאלה הגדולה היא כמובן,
מה המשמעות של רכסי גבות העיניים? אני תמיד לוקח את הציור הקטן הזה ומראה, למשל, שיש לנו RV, כן, מכוניות כאלה שהן לנופש, אתם יכולים לראות שבשביל להגדיל את הנפח של המטען, שמו לו מצח. אתם רואים, יש לו מצח. ורכסי גבות העיניים נעלמו לגמרי משום שהמצח הלך והתקדם, הלך והזדקר. כלומר, אין ספק שחלק מהיעלמותם של גבות העיניים אצל האדם המודרני נובע מנפח מוחו הגדול ומהעובדה שהמצח בעקבות נפח המוח הגדול התיישר ונדחף קדימה, ועל ידי כך רכסי גבות העיניים שראינו אותם במהלך כל ההיסטוריה האבולוציונית, בעצם מבחינה טופוגרפית הם נעלמים. והדוגמה זה שתי המכוניות האלה שאתם רואים פה. יש לנו את רכסי גבות העיניים אצל הצ'ימפנזי, אתם רואים אותם פה, המצח, וכאשר נפח המוח הולך וגדל, רכסי גבות העיניים נמצאים שם, אבל לא ניכרים על פני השטח. אבל כשאנחנו מגיעים להומו היידלברגנזיס, ואני לא רוצה, כשאנחנו מגיעים להומו היידלברגנזיס, אנחנו רואים משהו מוזר ביותר, כפי שכבר ציינתי, את אותם רכסי גבות עיניים ענקיים עם המרקם הקרוביתי. באנגלית אנחנו לא קוראים לזה קרובית, אלא אנחנו קוראים לזה vermiculated pattern. כלומר, כאילו שתולעים זחלו שם מתחת לפני העצם. והשאלה היא, מה, למה זה? ובכן, אנחנו יודעים המרקם הזה של עצם מופיע בהשפעה של הורמונים. כאשר אנחנו מזריקים טסטוסטרון לנקבות של קופים, הן מפתחות גם את רכסי גבות העיניים וגם את המרקם המיוחד הזה. לכן, כבר מזמן הגענו למסקנה שמה שאנחנו רואים פה זה בעצם ביטוי של סממן מין משני. כמו שיש לנו שערות ערווה ושערות בבית השחי ואפילו השערות על גבות העיניים שלנו, גבות העיניים שלנו הם ביטוי להבדלים בין זכר ובין נקבה. בבקשה? יש פחות. זאת אומרת, אנחנו קוראים לזה, לדברים האלה אנחנו קוראים סימני מין משניים. רק בשביל להראות לכם למה הכוונה, הנה אנחנו רואים כאן שוב פעם את הדגם הזה, שוב פעם את הדגם המיוחד הזה, ואתם רואים פה את הדגם המיוחד הזה, וכאן אני פשוט, כמו שהילדים אומרים, אני עובד עליכם. כי מה שאתם רואים פה זה בעצם הדבר הזה שאנחנו רואים אצל קוף המנדריל. קוף המנדריל, גם אצלו יש הבדלים בין זכר לבין נקבה, הבדלים סקסואליים, והדבר הזה מעיד על רמת הורמונים, אבל לא על גבות העיניים, אלא במקום שמעניין אותו. ותשימו לב למה, הנה אנחנו רואים את הדבר הזה, זאת התמונה שראיתם, ואתם יכולים לראות למה זה בעצם מתקשר. אוקיי? זה, אלה סימני מין משניים, אצל הנקבה זה הרבה יותר צנוע, גם בעצם וגם בצבעים. הצבעים הם פנטסטיים פה, והם בעיקר בזמן עונת היחום. אוקיי? אז, כמו שאני מבקש מתלמידיי, פשוט לתת דרור לדמיון, אני לא יודע אם זה היה גם אצל הומו היידלברגנזיס, אבל אפשר לתת דרור לדמיון ולהגיד, אופה, אולי גם לא היו גבות כחולות כאלה, וזה היה חלק מהדברים. דרך אגב, בשביל להזכיר, בשביל לדבר על כך שמדובר באמת בסימני מין משניים, תזכרו למשל שהנשים, אם אתם זוכרים את הגבות של דולצ'ין, כן? נשים לא היו הולכות עם כאלה גבות, אוקיי? הנשים, בשביל לעשות אותן ליותר נשיות, מה הן עושות? מורטות את הדברים. וצריך לזכור שיש לנו מונחים
מונחים במקרא או מונחים במסורת שלנו, למשל מצח נחושה, כן? למשל עזות מצח, כל הדברים האלה זה לא מתאר נשים אלא זה מתאר את גיבורינו הקדמוניים. אז יכול להיות שגם פה, הנה יש לנו כאן עוד תמונה אחת, כל הדברים האלה מחוברים הורמונלית לעצם המיוחדת במינה. תודה רבה. סליחה רגע. תמונות הקיץ שהבטחתי תמיד, יש לנו כאן את הנעליים שלי. הנעליים שלי, להזכירכם רבותיי, זה כלי מחקר לכל דבר. הוא זה שמאפשר לי ללכת באזורים האלה. ו... אני לא שומע. אוקיי. והדבר הנפלא זה שלפעמים אנחנו נתקלים בפיל שמגיע לחפירה, מהפילים המאוד מסוכנים, זה סחרים בודדים שצריך להיזהר מהם.